שלום חברים, ואני בסרטון הפתיחה של הערוץ שלנו. אני אסביר לכם מה נעשה בערוץ ולמה כדאי לכם לצפות בו. קודם כל אנחנו נעלה סרטונים על פי מה שהצופים ירצו. נגיד עכשיו מישהו רוצה שנעלה סרטון על סטארקראפט 2, אנחנו נעלה עליו. הנה כמה דוגמאות של הנושאים שאנחנו נעלה בהמשך. אחד מהדברים יהיה Let's Play Survival, יהיה Let's Play Hunger Games, יהיה Let's Play Team Fortress, יהיה סרטון על איך לעשות כסף מיוטיוב, ויהיה סרטון על איך לגלות IP של מישהו בדרך הקלה ביותר. כמובן שיהיו נושאים, שיהיה עוד הרבה נושאים, אבל זה הנושאים שאנחנו רוצים להראות לכם. חוץ מזה, יהיה הרבה צחוקים ופאן, לא יהיה משעמם, יהיה הרבה הומור. אז אני מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא.